שלום וברכה, אנחנו נמצאים פרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. הסברנו אתמול, חלק לא היו כאן, אבל ככה בקצרה. ויחי יעקב בארץ מצרים, הפרשה נקראת ויחי, הרי הפרשה מדברת על מיתת יעקב. יעקב נפטר באיזה גיל? 147. והפרשה מדברת על מיתתו של יעקב, שהוא נפטר בגיל 147. מה קוראים לפרשה? ויחי יעקב, הוא חי. יעקב חי. תגיד, יעקב נפטר. נפטר בגיל 147. אז מה התורה אומרת? ויחי יעקב. עוד שואל האור החיים, למה כתוב ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה? יעקב לא חי 17. יעקב חי 147. אמר, אכפת לי כמה במצרים הוא חי. תגיד לי, את כל המהלך החיים, הוא חי 147. אז אתמול תירצנו את התירוץ ככה בקצרה, נגיד לכם, באמת החיים של האדם לא כאן. החיים של האדם בעולם הבא. מה האדם עשה, הוא לוקח. למה החיים לא כאן? החיים פה עוברים. אין אדם שחי לעולם. אחד מגיע ל-70, אחד מגיע ל-80, אחד כבר מגיע ל-65, כבר מתחיל כאבים, דלקת ריאות, דלקת פרקים, לחץ דם, לחץ דם גבוה. אבל אדם כבר חצי מת. זה גיל 70, גיל 80, כבר בן אדם בא... תגיד תודה שכל יום שהוא חי. אז החיים לא כאן, כבר אין לו הנאות בחיים, כבר נגמר כל הנאות. הוא השיג איזה מדליה שהוא היה בגיל 30, המדליה נשארה במזנון, והוא הולך לקבור, הלך לקבר, לא נשאר פה. המדליה נשארה, והאוהדים נשארו, הכדור נשאר, הכדור של הכדורסל, אתה מכיר? הכדורסל נשאר במזנון, הכדורגל, הכדור הזה, שהוא ניצח בו, הוא נשאר במזנון, והוא הלך לחיים טובים ולשלום. אז הוא אומר, ויחי יעקב, יעקב אינו לא מת. זה ההבדל בין אדם שיש לו אמונה לאדם שחי בלי אמונה. אדם שעם אמונה הוא לא מת. שואלת הגמרא, איך אתה אומר שיעקב לא מת? הרי יעקב אבינו קברו אותו. ספדו אותו, אמר לי יוסף, תקבור אותי בארץ כנען. עשיו קבר אותו, בכל הנכדים, בכל העולם באו להלוויה שלו. אז איך הגמרא אומרת, יעקב אבינו לא מת? זה שאלה או לא שאלה? שאלה. מה בן ציון, מה התשובה? יעקב אבינו לא מת, איך הוא לא מת? ג'ולט, בת לולו, לא מתה. מה זה לא מתה? עשו לה הלוויה. מה אתה אומר? ג'ולט ואת לולו לא מתה. אבל אתה, צדיקים לא מתים. היום דיברתי עם אלי, הוא אומר לי, תשמע, הסבתא שלי לפני שבוע נפטרה, עשו אזכרה אתמול. הוא אומר לי, אתמול בלילה כבר חלמו אותה בחלום. הכלה שלה, חלמו אותה, הנכדה, חלמה אותה בחלום, ואומרת לה, מה, אני מרגישה טוב, הכל טוב לי. אומרת לה, סבתא, אבל את כאילו כבר מתה. אומרת לה, לא, אני טוב לי, לא חסר לי כלום. אני, נכון, טוב לי, לא? אני חוזרת. אני פה. אומרת לה, אני לא מתה, אני פה. הסבתא כבר אחרי שבוע התגלתה בחלום. למה? כל החיים שלה לעשות מצוות. הייתה יום שישי, מבשלת אוכל. למי מבשלת? לשכנים. אלה מסכנים שיושבים לבד, ואין להם מי שהכין להם אוכל. ואומרת לנכדים, תיקחו. זה ליוסי, שיושב ערירי. זה לשמעון, שאין לו מי שהכין לו אוכל. זה, תיתנו את זה למשפחה של יצחק. יושבת יום שישי ומכינה אוכל. לא לשבילה לנכדים שלה. לשכנים ולאלה שאין להם. לאלה שאין להם. רבותיי, זה מצוות. הדירה שלה בפרדס כץ. היא מכרה את הדירה. מה עושים בכסף? מרוויחים, נדלן, נעשה השקעה, נרוויח עוד קצת כסף ונקנה דירה וזה, לא. מוכרים את הדירה, מזכירים דירה פה קרוב לבית כנסת, קרוב להם כל הנכדים, ומה עושים בכסף? הכסף לוקחים אותו, עושים בו ספר תורה, נותנים אותו לנכדים שיהיה להם לכולם תפילין חדשות, עושים בכסף הזה מצוות, למה זה מה שהיא תיקח איתה. בן אדם לוקח את הכסף, שומר, ושומר, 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 עד שהוא מת. והכסף נשאר בבנק. ואחר כך כולם רבים על הירושה. אני מגיע לי חצי!
מה פתאום אני, יאללה, אני הייתי, שמרתי עליה, אני מגיע לי חצי, אני. הוא דה לגן, אני אהיה מלגן. המירושד יהיה בלגן. עכשיו, מה היא עשת? רק מצוות. עכשיו, מה היא לקחה איתה? היא נפטרה, היא מתה. אבל היא לא מתה, היא חיה. לקחה איתה את כל הספר תורה, את כל המצוות, את כל הנכדים שהיא נתנה להם תפילין חדשות, ואת כל המצוות של כל מה שהיא עשתה. זה בן אדם חי. חי, זה מה של יעקב אבינו. יעקב אבינו, כל הזרע של יעקב, שהולכים בדרך של יעקב, כל הצדיקים, הרב עובדיה יוסף. הוא מת? הוא לא מת, הוא חי. איך הוא חי? אנחנו כל הזמן לומדים בתורה שלו. הרב עובדיה אמר, והרב עובדיה פסק. והרב עובדיה פסק הלכה כך. עד היום, כל בית כנסת, הרב עובדיה פסק כך, הרב יצחק יוסף פוסק כך, והרב בן ציון פוסק כך. הם לא מתו. זה מה שאומר, יעקב אבינו לא מת. לכן כתוב, ויחי יעקב בארץ מצרים. הוא חי. והגמרא אומרת, יעקב אבינו לא מת. הרי סבדו אותו, קברו אותו. אלא אומרת הגמרא, מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. עוד הפעם, מה זרעו בחיים? מה הכוונה מה זרעו בחיים? לא שהזרע שלו חי באיזה מועדון לילה, באיזה שחקני כדורגל. או שחקני כדורסל. לא, אז מה זרעו בחיים שלומדים תורה, חיים, חיים אמיתיים. עכשיו עשו, לפני כמה זמן, שלחו לי סקר של מי מאושר ומי באמת חי ברוגע, מי לא חי בחרדות. עשו ש-90% מהחרדים חיים חיים של רוגע, חיים של עושר, חיים של אמונה, חיים של... ועשו סקר, 65% מהאוכלוסייה שהם לא חרדים, לא שומרים, כולם חיים בחרדות תחת כדורים. כדורים של חרדה, כדורים של זה, כדורים רמד, בשביל לחיות את החיים. זאת אומרת, רואים שהחיים של תורה, אתה נקרא חי. אדם שלא חי חיים של תורה, זה מה שאומר, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. אדם כתוב רק 17 שנה. הוא חי 147. אז תגיד, ויחי יעקב 147. אז למה אתה אומר רק ויחי יעקב 17 שנה? אלא, ממתי הוא התחיל ככה את החיים הטובים, יעקב אבינו? כל החיים הוא עבר צרות, עבר איסורים. את הכל הוא קיבל באהבה. יוסף ניתק ממנו 22 שנה, רדף אותו עשיו בלבן, ודינה לקחו לו את דינה, וליפז לקח אותו את כל הכסף. ועשיו רצה להרוג אותו, וכולם רדפו אחריו. הוא עבר צרות וצרות, אבל הוא חי את הכל. מתי הוא הגיע לחיים הכי טובים שלו? ב-17 שנה שהוא ירד למצרים. מאז, כשהוא ראה את יוסף, שיוסף חי. יוסף הצדיק, הבן שלו, נשאר בחיים, אבל לא עבריין. נשאר חי, חיים של תורה, גם מלך, וגם חי בקדושה, חי בטהרה, הוא ראה על הפנים שלו. כי ראיתי את פניך, כי עודך חי. מה זה כי ראיתי את פניך, כי עודך חי? אם אני רואה את הפנים, אז בטח אתה חי. אלא מהפנים אני יודע שאתה חי, חיים של תורה. רבותיי, זה יעקב אבינו. אחר כך, אנחנו ממשיכים לקחת את שני הבנים, את מנשה ואת אפרים לברך אותם. ויאמר בשמחה אלוהים, כאפרים וכמנשה. כולם שואלים, תגיד, הבנים שלו זה מנשה ואפרים? לא. כל הבנים שלו זה ראובן ושמעון ולוי ויהודה. אז מה, מי אלה היום מנשה ואפרים? זה הנכדים. אז מה לקחת רק את מנשה ואת אפרים ואת הנכדים, וברכת אותם, ואמרת, שמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. וכל אבא מברך את הנכדים, את הילדים שלו, בברכת מנשה ואפרים. למה דווקא הם? מה עם ראובן? מה עם שמעון? אלא רבותיי, מנשה ואפרים, איפה הם גדלו? אברהם, איפה הם גדלו? בארץ מצרים. עם כל עיר הטומאה, ולא היה להם לא סבא ולא אמא, ולא אף אחד שיגדל אותם, רק אבא שלהם יוסף. ולחיות שם חיים של כמה שנים, ולהתמודד עם כל הטומאה של מצרים, ולא לפרוק עוד. ולהמשיך בדרך של יעקב אבינו של הסבא. להמשיך את הדרך של יוסף הצדיק אבא, בלי ללכת אחרי כל האבלים וכל התעתועים וכל הגויים האלה של מצרים וכל הטומאה של מצרים. רבותיי, עם ילדים כאלה שעמדו במצרים לבד,
ילדים קטנים ולא נטמעו אחרי כל הגילולים, צריך כל